And I am someone, I am someone. אנשים שומעים מקבלים אולי כמובן מאליו את הרבדים שמתווספים לשיר שמאזינים לו. הרגש, הפסיכולוגיה, המקצב והשילוב שלו עם המילים. יש את איסלנד שהוא מעבירים את המסר, קודם כל, ואת הקצב בתנועות שלנו, בבעות פנים שלנו. תפקידו של צוות המתרגמים לשפת הסימנים, הפועל בשיתוף פעולה עם קרן אדמונד רוטשילד, הוא להעביר את כל אלה לציבור החרשים ולקויי השמיעה בתחרות האירוויזיון הקרובה. הוא רחוק, הבית הוא רחוק, ואני צעדתי אליו, ונפגעתי. זה ממש לבנות שפה חדשה, אנחנו בונים ממש שפה חדשה. זה לא לקחת שיר ולתרגם אותו, זה קל, לתרגם מילה במילה. זה לתרגם ובמקביל להעביר מסר. האירוויזיון הוא אמנם תחרות זמר, אבל אי אפשר להתכחש להיבט הוויזואלי שלו. יש לי לקות ראייה מלידה, היום אני רואה אור וחושך, זה מצבי. הבן שלנו פשוט התאהב באירוויזיון והפך את זה לתחביב, ואז הצפייה באירוויזיון הפך להיות אירוע משפחתי. ולכן ההנגשה יכולה פשוט להחזיר אותי שנים אחורה. אנחנו לא מלכלכים את המופע עצמו, את השירים, את ההנחיה, כי זה באמת הם יכולים להאזין, העברים. אבל ברגע שרואים נגיד את הגלויות שמתארות את המדינות שהן מגיעות, אז הם פתאום עולים על הסאונד והם מתארים מה קורה על הבמה, מה רואים בגלויות, מי רוקד עכשיו, איזה נוף רואים, מי לובש מה, דברים שבאמת יכולים להכניס את הבן אדם העיוור לאווירה. זוהי הפעם הראשונה בתולדות תחרות האירוויזיון שהמשדר יונגש ויזואלית, קולית וגם קוגניטיבית. מוגבלות קוגניטיבית היא מונח רחב שכולל בתוכו אנשים שחושבים אחרת, בעלי מוגבלות שכלית, לקויות למידה, פגועי ראש, קשישים בתהליכי הזדקנות ועוד. כשנותנים את הציונים למדינות, תחשבי, אם יש בן אדם שמספרים לא ממש מדברים אליו, לא יודע לקרוא ספרות, איך הוא מבין מה הולך? איך הוא מבין מי נגד מי? איזה מדינה מתקדמת, איזה פחות? איך הוא שותף להתרגשות של כולנו כשאנחנו רואים את הספירה שהולכת ונבנית? את החלק הזה אנחנו נפשט באמצעות זה שאנחנו למשל לא נביא את כל המדינות, אנחנו נתייחס לחלקם. אנחנו לא נתייחס בהכרח לספירה הספציפית, אלא אנחנו נגיד מי במקום הראשון, השני, השלישי. דברים מהסוג הזה, זה סוג ההנגשה שאנחנו נעשה. איך זה יעבוד? בזמן שהתחרות תשודר בערוץ כאן 11 בטלוויזיה, 3 ערוצים מקבילים יפעלו ביוטיוב ויאפשרו גם לבעלי מוגבלויות ליהנות מהתחרות. לקחנו אנשים, התייעצנו איתם, גם עם אנשים, גם עם חרשים, גם עם עיוורים, גם עם באמת אנשים שצריכים את הדברים האלה, שיגידו לנו מה הם היו רוצים לראות. הם אומרים לנו מה אנחנו צריכים, אנחנו גורמים לזה לקרות. לתחרות האירוויזיון מאות מיליוני צופים, וזהו המשדר הטלוויזיוני הנצפה ביותר בעולם. כאשר משדר כזה פונה לאוכלוסיות שזקוקות להנגשה, זהו מעשה שנושא בחובו מסר חברתי חשוב. הלוואי וגופי תקשורת אחרים בארץ ובעולם יראו את זה ויגידו, אנחנו יכולים גם לעשות ככה, ואנחנו צריכים לעשות ככה, כי זה מה שצריך להיות. אז אולי בלשנות טיפה את העולם. Of the Eurovision Song Contest 2018